שלום ליוצר הפרסומת הזאת, יורם דרורי, הבעלים של פרסום דרורי שלומי. בוקר טוב. אתה מצליח להבין מה הסקסיסטי בפרסומת שיצרת? האמת היא שקודם כל אני מייצג חברה שהיא סנו, שאני עובד איתה כבר המון שנים, שהיא חברה שכל כך דואגת להיות פוליטיקלי קורקט, כל כך מכבדת את קהל הצרכנים שלה. והצרכניות שלה. אנחנו לפני יותר מ-20 שנה, הפרסומת המקורית כשהיא הומצאה, הייתה מה הבעיה קחי סנו. ואנחנו לפני יותר מ-20 שנה הפכנו את זה למה הבעיה קחו סנו. אז למה לא הכנסתם אבא פה? בפרסומות יש, זה סדרה של סרטים. של 5 סרטים, שיש גם אחד עם האבא. אבל בואו נודה, אמהות גם עושות דברים במטבח, גם אני עושה דברים במטבח, אני אגב מבשל, והבוקר עוד לא הספקתי להכין את ארוחת הבוקר, אבל אתמול עשיתי את זה אחד ארוחת בוקר לבני משפחתי. ואני חייב להגיד לכם, ניקיתי עם סנוג'ט. אגב, כל המוצר הזה שנקרא סנוג'ט, זה מוצר שנועד למשפחה המודרנית. הוא כוח ניקוי גבוה. בוא לא נפרסם. לא נפרסם אותו. אתה כועס המינוי הזה, התואר הזה? אני קצת, בעיקר, אני חושב שאני כועס ואני אגיד לך למה. כי אני מאוד מעריך את מה שעושות נשות ויצו, את מה שעושה הארגון, וכל עמותה שדואגת שלא תהיה אפליה. שגם אנחנו כפרסומאים עובדים עם עמותות, אנחנו עבדנו עם משפחה חדשה הרבה זמן, ועשינו להם דברים מדהימים, אחד מהם גם זכה בפרס בפסטיבל ניו יורק, על שוויון נשים, וזו פעולה מבורכת, ואנחנו מאוד מברכים עליה. אבל פתאום לוקחים איזה מין סרט תמים לחלוטין, המוצר ניקיון עם שתי ילדות קטנות. אתם בחרתם בזה כי אתם חושבים שנשים קונות את המוצר הזה, כי נשים מנקות את לא, לא יכולתם להתחיל עם הגבר. לא, זו סיטואציה, אנחנו עושים את זה המון אגב. במשך השנים שיש שידור מסחרי בישראל, יש המון גברים בסרטים של סנו, שבלי שום בושה, שוטפים רצפות, מנקים חלונות, מדבירים חרקים. והנה בסרט הזה, זה שתי ילדות, אחרי בכלל הלימודים, נמצאות שם בבית, באיזשהו דו-שיח קטן ונחמד. אני רוצה לעזור לך. לא רואה פה משהו סקסיסטי. אני רוצה לעזור לך, כי לדעתי המקום השני והשלישי הרבה יותר סקסיסטי. אין לי שום ספק. בואו תראו את המקום השני והשלישי בעיניי, אני מרגיש כאילו, אני ילדה בת 8 שהגיעה לסצנת המועדונים בדרום תל אביב ביום שישי בלילה. אין לי שום מושג מה אנחנו עושים שם. בואו נתחיל מהמקום השני, וגם המקום השלישי הוא חמור מכולם בעיניי. בואו נראה. טוב, היא נורא יפה, אבל... תסביר לי למה זה סקסיסטי והוא לא. תקשיבי, אם יש באמת, אם הוא דובר אמת, ויש סדרה של פרסומות, אחת שאישה מנקה, אחת שגבר מנקה, אז מה קרה? מה, אנשים לא מנקות? למה לא מתחילים עם הגבר? אז בסדר, זו טעות יש הרבה סרטים שהתחלנו עם גבר שהיה רק גבר. לא משנה, אני אומר, אבל זה... פרסומת למה זה גם? משקפיים. משקפיים. איך אתה יכול לדעת? ומה זה עם כל ה... סליחה, זה בחוץ. השפנפנה המרכזת. כן, אז זה, ותראי זה, וזה בעיניי, עם כל הרעיון המבריק, והכאילו הפוך על הפוך של העיתון שבו את עובדת, צריך להגיד, זה בעיניי הכי סקסיסטי. בתחרות הפרסומות הסקסיסטיות של ויצו, מקום שלישי. קשה לי לומר שאני לומד פה הרבה על האביב הערבי כמבשר הקאמבק של הגלביה. כן. כן, עוד, בשביל זה סימי. טוב, אנחנו, זה תוכנית בוקר, לכן לא, תשתשנו, אבל הטקסט הוא, לא נחזור על מה שקרה שם, זה בין הפרסומת שאני. פרסומת לאתר הארץ. אגב, היא ירדה מיד, היא עלתה ולפי דעתי ירדה בתוך זמן קצר, כי... אבל דיברו עליה בלי סוף, ולכן... אבל דיברו עליה לא טוב. שכל כך לא מתאים למוצר, דיברו כל כך לא טוב על זה, לא תמיד תגיד, כמה יושבים באמת בישיבות קריאייטיב ואומרים, זה יפגע בציבור אנשים? אנחנו מודעים לזה בצורה בלתי רגילה, ואני חייב להגיד, קודם כל, שאת המשרד שלי מנהלות שתי נשים, השותפה שלי, דוקטור טובית שלומי, והמנכ"לית שלי, אלה גולדשטיין וולף, זה שתי נשים מאוד עצמאיות, מודעות וחזקות. וגם בסנו, הצוות שפיתח את המוצר הזה, סמנכ"לית הפיתוח, סמנכ"לית השיווק, מנהלת הפרסום, זה נשים כל כך מודעות, כל כך מדהימות. אנחנו כל כך בתשומת לב מנסים לא להעליב בשום פנים ואופן את הצרכניות שלנו. אולי הכסף קובע פה, ואני רוצה לשאול אותך אם אתה יודע אם הפרסומות שבהם כיכבו גברים מנקים, מכרו פחות. לא, הם עבדו מצוין. אנחנו היינו בין הראשונים שעשינו את זה כבר לפני יותר מ-20 שנה. אני אישית כתבתי תסריטים לגברים שמנקים את הרצפה. אני חושב שאחת הפרסומות הראשונות בטלוויזיה הייתה פרסומת שאפרת רייטן הייתה האישה שנכנסת, ובן זוגה חמוד אמר, בכל פעם שאני מנקה את הרצפה, אני גם שוטף, גם מבריא, גם מפיץ עם ארנה, והוא התחלק לארבע. אני זוכר שהיה לי ויכוח אדיר עם הבמאי שאי אפשר לעשות זה טכנית, והנה עשינו את זה. זה היה סרט מוצלח שרץ שנים ומחר להם נפלא. קיבלת פסל?
קיבלתי פסלים, לא פעם ולא. לא, על זה. פסל הסקסיסטי. על זה עוד לא קיבלתי פסל, ואני מחכה לו אגב. אני נורא אשמח. תודה. אולי את בר רפאלי עם אוזניים של שפרפנה, זה יהיה נחמד. כן, אבל לפחות יש היום מי שמבקר ומי שעוצר וחושבים ומשקיעים בזה. לגמרי. זה לא מבוטל. עוד מעט חברים, תודה, יורם. תודה רבה. מפגש